שלום לכם, אנחנו כאן משאל עם ערוץ 25 וחצי בערב כמו בכל יום, והפעם שוב הקורונה, תחלואה עולה, והם מדברים כבר על סגר שלישי. האם צריך אכן בקרוב לצאת לסגר שלישי בשל התחלואה, ולמרות החיסונים שכבר התחילו להתחסן, מה הוא חושב, כן סגר או לא סגר? פעם שלישית. בוא נראה, בוא נבדוק. לא פרשנים, לא מטווחים, לא סוקרים. אנחנו שואלים ישירות את העם. משאל עם, מתחילים. ואנחנו נתחיל כבר עם רועי הצדיק, מה שלומך רועי? הכל מצוין, ברוך השם, מה שלומך? איזה יופי, מה אתה עושה בחיים רועי? אני יזם ועושה שיווק דיגיטלי. מה אתה יוזם? היה לי סטארט-אפ של חיי לילה שנפגע מהקורונה. וואי. אבל עכשיו אנחנו עושים מעשים טובים. אני סומך עליך. שמע, מדברים על סגר שלישי כבר אולי, הוא לא, כן ברירה, תחלואה עולה. בצד שני כבר יש חיסונים, אז צריך סגר שלישי לדעתך? אני חושב שהסגר הזה יגרום לנו פילוג בעם יותר גדול ממה שהוא עשה אי פעם, כיוון ש... אנשים כבר השתגעו. לגמרי. אין כוח. אין למה לעשות את הסגר. אסור סגר שלישי, לא משנה מה, תחלואה עולה, אנשים מתים, לא, לא, לא. זה מה שאני חושב. אם אנחנו נרסן, זה לא יגרום לאנשים לא להחליט ההחלטות השגויות. אתה מבין מה אני אומר? זאת אומרת, אתה אומר שמה שלא יקרה, אסור עוד סגר. יש חיסונים, לחכות בזמן. כן, החיסונים הם יגרום סוג של אופוריה. זאת אומרת, זה שהחיסונים הגיעו, זה לא אומר שאנחנו עכשיו נקיים ואי אפשר לא להידבק. זה ייקח חודשיים עד שנראה את התוצאות שלהם. בדיוק. אז אולי כן צריך סגר. לפי הדברים שלך, החיסונים לא עוזרים. אני דווקא חושב שאם היה לנו הסבר נורא נכון של מה קורה במידה ואנחנו לא שומרים על הריחוק החברתי, לא היה צריך סגר. פשוט אנשים היו שומרים. אבל כרגע לראות צורה מצב שלא שומרים ותראה מה קורה, אולי צריך סגר ואין ברירה. כנראה שכדאי שלסגור. אני מבין מה אתה אומר, אני מבין את הכיוון שלך. לא, לא, אין לי כיוון, אני שואל אותך שאלות. מה שתגיד, אני אגיד לך הפוך. אתה אוקיי. אל תשים לב אליי. אוקיי. סגר או לא? לא, ממש לא. לא סגר. לא. אמרנו, אמרת. לא. אבל תגיד למה, תנמק. הסגר גורם לאנשים להיות שבורים, גם בנפש וגם באזור. זה יותר חמור מהמחלה. בדיוק. הבנתי. עדיף לחיות עם קושי ולהתמודד איתו, מאשר לסתום את העיניים ולא לעשות שום דבר במקומו. אז לא סגר. כתבנו, לא. סגרנו. אין סגר. לפחות לא רואי. תודה רבה לך, יקירי. תודה רבה לך. תודה רבה לך, מקלב. אתם איתנו, ואנחנו עם... עם מוטי. מוטי, מה שלומך מוטי? בסדר, אחי. התחלואה עולה מוטי. כן, אני יודע. אבל מצד שני, יש חיסונים. האם רוצים לראות, כנראה שיהיה סגר שלישי, רוצים לפחות, אולי מדברים על זה. אתה בעד סגר שלישי או נגד? אני מחרתיים, יום רביעי, יש לי לעשות חיסון. אני עושה חיסון. ו? ובטח, אני בעד זה, כולם צריכים לעשות חיסון. לא, דיברתי על הסגר שלישי, לא על חיסונים. אה, סגר? סגר. צריכים לסגור. לסגור? לסגור. פעם שלישית. פעם שלישית. תסביר בדוע. תשמע, אני אסביר לך. אנחנו צריכים לגמור עם הבלגן הזה, עם המחלה הזאת. צריך לגמור עם זה פעם אחת. חתו תמיד ולנעול. בדיוק, תשמע, אי אפשר ככה. אבל נעלו פעמיים וזה לא עזר. לא, זה עזר, כי פתחנו עוד פעם. צריך לסגור את זה הרמטי, שבועיים, שלוש. לכמה שנים? כן, לא. לא, לא צריך להגזים. כמה שבועות, 20 יום, אנשים יש להם מה לאכול. שלא יאכלו כל יום בשר, שיאכלו גבינה ולחם וישמרו על עצמם. ונגמור עם זה. ויגמור עם זה באמת, נו, צריך לגמור עם זה. אבל הנה, יש חיסונים, מה צריך בהבעיה? אז לא, לא. זה, יש הרבה אנשים שלא רוצים לעשות חיסון. אז זה הבעיה. זה הבעיה, אבל הם יעשו חיסון. לא זה הבעיה. הם יעשו חיסון. אז, לא, אז, אז בוא נדבר על החיסון. אז בוא נדאג שעשו חיסון. למה צריך סגר? נדאג שעשו חיסונים. תשמע, חיסונים עושים, גם סגר צריך. צריך עד סגר. שזה ישפיע. ברור, נו, איזה הסגר ייקח עד מרץ, במרץ. אתה פרסי? כן. מועדים שלום חובי, שלום עוד את המחד שורי. תגיד משהו בפרסית. ישלם, יש את זנדבה שען, תואם זנדבה שהיא בזנו בעצ'ט. מה אמרת? בירכתי אותך. תברך, תברך, נשמע, לא שמעתי ברכה. מה ברכה? מה אמרת? זנדבה שהיא... מה זה אומר בעברית? שתהיה בריא עד 120, אתה ומשפחתך. אמן ואמן. תודה רבה לך. תהיו בריאים. צ'ול צ'צ'ו אין נמזד בזי. ואנחנו פה עם אלון, מה שלוחה אלון? מצוין, הכל תשמע, בסדר. תשמע, מדברים אלון על סגר שלישי כבר. אוקיי. עכשיו אני אומר, תחלואה עולה זה נכון, אבל יש כבר חיסונים. אתה בעד סגר שלישי? כן. למה? בעד סגר שלישי, כי לפי מה שאני רואה, זה הדבר היחיד שיכול להוריד את התחלואה למעשה. אבל יש חיסונים כבר, ויש חיסונים. קודם כל התחילו רק. ייקח זמן. ייקח זמן, אני מעריך שזה ייקח כמה חודשים, דבר ראשון. דבר שני... בסוף חיי אדם לפני הכל, לפני העסקים. אז מה, לסגור את הכל עכשיו עוד פעם, לסגור את הכל עוד פעם סגר? הייתי סוגר בצורה מדורגת ומתונה. זאת אומרת, לא עכשיו עושה בצורה גורפת לכולם. הייתי הולך על, לפי מה שהם ימצאו לנכון, משרד הבריאות. אני לא רוצה אפילו להגיד מה דעתי בנושא. אבל כן סגר. כן סגר. לדעתי הסגרים בכל העולם הוכיחו את עצמם, וגם הפעם בארץ זה הוכיח את עצמו. והפרנסה לא תיפגע, כל הסיפור הכלכלי? הפרנסה תיפגע.
פרנסה תיפגע, אבל בסופו של דבר הבריאות היא לפני הפרנסה. בסוף אתה עובד בשביל הבריאות, לא הפוך. זה אנחנו שוכחים. טוב, מה אתה עושה בחיים? אתה בסדר? מה קורה איתך עכשיו? אני בסדר גמור, כן. מה? עובד קשה? כן, עובדים. כל בסדר גמור. טוב, יפה מאוד. שיהיה לך בהצלחה, צדיק. תודה רבה, תודה רבה. כל הכבוד. ואנחנו עם שרון, מה שלומך שרון? בסדר. את בת 22, אני כבר יודע. איפה את גרה? בתל אביב. ומה את עושה בחיים? סטודנטית לפסיכולוגיה. וואי, פסיכולוגית היא. אני בטוח שאתה נפלא, היא לוח קליינטים מפה ועד ירושלים. תקשיבי, התחלואה עולה, ורוצים סגר שלישי עכשיו. סגר שלישי, את בעד הסגר שלישי או לא? אני לא חושבת שזה עוזר הסגרים האלו. אז לא בעד. לא. אז מה יהיה? התחלואה עולה בחזקות. חייבים להתחיל לחסן אנשים. אז מחסנים, אבל זה ייקח את הזמן. שיחסנו, שיביאו כבר יותר חיסונים. אבל שרון, זה ייקח איזה חודשיים, שלושה, בינתיים מה יהיה? אתה רואה שזה על הבבל, זה לא עובד הסגרים האלו. אנשים במלא מצטופפים. למה זה עצר? הם לא עוקבים אחרי ההנחיות, כולם יושבים בבתים. אפילו שאין בתי קפות ומסעדות, זה הכל כאילו, כולם... זאת אומרת שאין מה לעשות סגר, זה חבל. הזמן סתם בזבז את הכסף של אנשים, וזה לא נותן את התפוקה. אז בעד לא לסגור, להמשיך כרגיל. ואם יתעלה התחלואה עוד ועוד עד שיעשה חיסונים, אנשים אולי יחלו וימותו, מה תגידי אז? זה בעיה, אבל אם זה ובלי זה, זה עדיין קורה. רק עם הסגר, בתי קפה, כל העסקים מפסידים עוד יותר כסף, ובלי הם פשוט... זאת אומרת, אין לסגור. פחות מפסידים כסף, זה פשוט נזק כלכלי. שיפתחו, שיכול להיות נזק כלכלי. טוב, שרון, בסדר גמור, מה חוץ מזה, אז מה יהיה? אתה כבר נשואה, משפחה, ילדים? לא. עוד לא? לא. נו, הגיע הזמן, שרון, מה קורה? החיים ממשיכים, צריך להקים את הדור הבא. אבל בסדר, יש לי חבר, ולאט לאט. מעט לאט, לא צריך למהר. לאט לאט, בלי פאניקה, הכל בסדר. תודה. תודה רבה לך, שרון, הייתי נהדרת, כל הכבוד. ואנחנו עם נמרוד הצדיק, מה שלומך? מה העניינים? שים לב, נמרוד, נורא פשוט. כן. המצב לא פשוט, התחלואה עולה. המספרים של החולים עולים, והמדבקים והנגיפים פה איתנו. נכון. ויש מוטציה גם. נכון. תקשיב, רוצים לדבר על סגר שלישי. אתה בעד סגר שלישי או נגד סגר שלישי? סגר שלישי זה על הפנים הכלכלה. אבל מצד שני יש מוטציה. אז מה לעשות? אז אתה בעד סגר או לא נגד? יש חיסונים כבר. אני בעד סגר חלקי, רגע. יש עוד אופציה. מה? אתה עושה שחור לבן. יש לי פה אפור. אין אישור לשחור לבן. לא, אין בעיה. זה לא עובד, זה כל החצי-חצי הזה. זה עושה עובד. או סגר או שממשיכים כרגיל. יש אפשרות לתקופה? כן, תקופה קצרה. אם זה תקופה ממש קצרה, הייתי נותן... מה זה קצרה? כמה קצרה? תכלס הייתי נותן סגר חלקי, אבל בגלל הבמה יש לך שלא מאפשר את זה, לא, מה זה חלקי? אנחנו כבר גם עכשיו לא היינו מסעדות. עד ערים אדומות. אבל כולם אדומות. לא, כולם אדומות. לא כולם אדומות. כולם אדומות. די, דו. הרוב של אדומים. אם אתה אומר שכולם אדומות, אתה יודע, אתה אמר כולם אדומות, אז כולם אדומות. אז מה אתה אומר? אתה בעד סגר או לא? תגיד, תשאל מה, אתה משגע אותה? תכלס, בסך הכל אני נגד סגר. אז תגיד שאני נגד, מה, אתה מתבייש להגיד את זה? אני נגד. תגיד, אני נגד סגר. אל תחתוך אותי בעריכה. הוא נגד סגר. אבל חביבי, אבל רגע, אבל לא משנה מה, אנשים יכולים, לא אכפת לך. לא, ברור שאכפת. מה אתה נגד? אמרת נגד סגר. אמרת לך, או כן סגר או לא סגר. רוצים סגר שלישי. מה, אני לא חושב שאלה. בוא נתחיל את זה בככה. עדיפות אחד, סגר חלקי על ערים אדומות. עדיפות שנייה, סגר חלקי לתקופה מאוד מוגבלת. ועדיפות שלישית ואחרונה זה סגר כללי. הבנתי. והחיסונים לא טוב? החיסונים לא טוב? לא, אני בעד חיסונים. אבל ייקח זמן. מה לעשות? מדם צריך סגר. לא עכשיו. ייקח קצת זמן את הסגר, אני חושב. כן, כמה זמן? אני לא יכול לתמחר, לתת לך פה תאריכים, ידידי. אבל ייקח שבוע, שבועיים עד הסגר. ייקח, אבל כן. צריך להתכונן. ואנחנו עם מעיין מירוחם. נכון. מה שלומך? תשמעי, התחלואה עולה, המספרים עולים, ורוצים לעשות סגר שלישי. את בעד סגר שלישי? לא, אני לא בעד. למה? אבל תשמעי, זה ברוך. אם לא נחסה סגר, אולי יהיו פה כבר מספרים של 7,000 ביום. אנשים צריכים לדעת להישמר, יש פה עסקים שצריכים להמשיך. את לא בעד לסגור. בגלל כל הסגרים, אז אחרי זה נהיית התקהלות יתר. את אומרת לא לסגור, לא כלום, להמשיך כרגיל. כן, ואז שפותחים, אז יש התפרצות עוד יותר גדולה. את צריך לשמור על הכללים, צריך לתת הנחיות שהן סבירות. אבל לא סגר. לא סגר. לא סגר מוחלט. קצנו מסגרים. עוד יותר מתפרים כשהסגר נגמר. הבנתי, מה עם החיסונים? אולי זה כבר התחיל להשפיע, ואז לא צריך בכלל כלום. תראי, יש מוטציה, יש מוטציה עכשיו. יש מוטציה. הגיעה מבריטניה, אולי היא מסוכנת, אולי צריך לסגור עוד יותר חזק מפעם קודמת. בסדר, זה עוד לא הגיע לכאן, התפלל לטוב. אנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא, מה צריך לקרות יקרה.
הוא שומר עלינו. ונשארים אופטימיים. שומר, בהחלט. והקדוש ברוך הוא בעד סגר לדעתך? את זה אני לא יודעת, תשאל אותו. נדבר עם כולם. לא, אז בקיצור, את לא רוצה סגר. אני לא רוצה סגר. אמרת, מה, זכותך להגיד מה שאת רוצה. סגר, אנחנו צריכים לחיות עם הקורונה בינתיים, ואי אפשר להישאר סגורים. אוקיי, לצידה. אז מעיין מירוחם היא נגד סגר. נכון. תודה, מעיין, כל הכבוד. רבקה, למה שלומך? ברוך השם, תודה להם. הגעת מרחובות לתל אביב. מה את עושה בחיים? כרגע אני יועצת ארגונית של איזה חברה. יפה. פרסתי לפני 4 שנים. יפה. ואני נהנית מכל רגע. בצדק גמור. רבקה, תשמעי, התחלואה עולה, ומדברים על סגר שלישי. את בעד? אני בעד לעשות כל מה שצריך לעשות כדי להבריא את המצב. שיהיה גם מצב... אז חיסונים הבנו, אבל עד שזה ישפיע, יכול להיות שצריך לעשות סגר, אומרים שצריך סגר, יש מוטציה מלונדון. שוב אני אומרת, שיקול הדעת הוא למומחים. יש מומחי ידע, וזה האחריות שלהם לקבל החלטות. אבל את ממליצה סגר? אם רוצים סגר, את תהיה בעד? אני ממליצה בעד כל דבר שיכול לעשות טוב ולקדם את העניינים החברתיים, הכלכליים, החינוכיים, המדיניים. בסדר, אז מה זה אומר? לא הבנתי, אבל מה קשור הסגר לחינוכי, כלכלי, מדיני? זה אומר שיש מומחים, והם מקבלים החלטות על בסיס נתונים, ואני סומכת עליהם כמנהיגים. אז הם אומרים שצריך סגר, אומרים שצריך סגר. אם הם אומרים שצריך סגר, מן הסתם הם יודעים מה שהם אומרים, ואני רוצה לסמוך עליהם. כן? כמו שאני סומכת על הקדוש ברוך הוא, אני סומכת גם עליהם. את מאמינה במנהיגים שלך? בגמרי. לא פחדת. ככה צריך. ככה צריך. צריך לסמוך על המנהיגים, בחרנו בהם, לסמוך עליהם. אבל יש כאלה שלא בחרו בהם. מי שלא בחר בהם, יש לו בעיה. אני בחרתי ואני מאמינה ואני סומכת ואני בכלל אומרת, בכל תחום ועניין, יש מומחים, צריך להקשיב המומחים ולפעול בהתאם להנחיות של המומחי ידע. לא להתווכח. מי שלא בקיא בעניין, הוא לא יכול להביע דעה. אם יש מומחים, זה התפקיד שלהם, הם עושים את העבודה כמו שצריך ואני סומכת עליהם. גם אם בסוף יסתבר שזה לא בדיוק הכי מדויק, אבל לפחות אני יודעת שהם המומחים ביותר. אמת. אז בקיצור, אנחנו הולכים, אם יש סגר, את איתם. לגמרי. רבקה, כל מילה בסלע. תודה רבה. תודה רבה לך, רבקה. ואנחנו עכשיו נחזיר את השידור לאולפן, ונמשיך אחרי הפרסומת להמשיך לשאול עוד הרבה שאלות כאלה את אנשים. אותה שאלה, לגבי הסגר השלישי. אנחנו נאגור את כל התשובות, בסוף נתן לכם תשובה משוכללת סופית, בסוף התוכנית, אז אל תלכו לשום מקום, פרסומות וחוזרים. אתם חזרתם אלינו, אנחנו עדיין בשאלה של הסגר השלישי, כאן בתל אביב. נחלת בנימין, רוצים לבדוק מה האנשים חושבים. הם רוצים סגר שלישי, הם מוכנים, הם בעד או שאומרים די? סגרים, סיימנו כבר. יש חיסון, נחכה בשקט שזה יתחיל לפעול, בואו נראה מה הם חושבים. בינתיים יש לנו כבר כמה תשובות, אבל זה לא מספיק, צריך להמשיך לחקור, ולא דרך סוקרים, לא דרך מטווחים, אנחנו שואלים ישירות אל העם. בואו נראה מי יש לנו כאן. מה שלומכם בנות? מה שלומך? מה העניינים? את בעד סגר שלישי? אוי, הנה, עודד מנשה, לא עכשיו. רק תגידי אם את רוצה סגר שלישי עכשיו. לא, מה פתאום? איך קוראים לך? זהבה. זהבה, את אומרת ש... תעבדו, אני מאוד רוצה. לא רוצה שיהיה סגר שלישי? לא רוצה. אין ברירה, תחלואה עולה, זה זהבה. תחלואה עולה, אבל זה לא מקובל, לא צריך לעשות, זה לא הדרך. מה את אומרת? את צודקת? ברור. לא, אני לא רוצה... את לא רוצה, לא חייבת, אבל את בעד סגר או נגד סגר? לדעתי אין ברירה. היא אומרת שאין ברירה, זהבה. נעלים בגן ילדים, זהו. בסדר, אבל... הוא לא רוצה. זיכרון יפה. אז את אומרת שאין ברירה, היא אומרת אין ברירה, את אומרת לא. את אומרת שלא צריך, למה שדה התעופה עשו פישול כזה וכל זה? לא, אני אגיד לך מה קרה, בגלל המוטציה מאנגליה. לא, זה קודם עוד היה, לפני שבועיים, שנתנו להיכנס חופשי ולעמוד בתורים, כי סגרו שם את כל הדוכנים. זאת הבעיה? לא, זאת הבעיה, יש הרבה בעיות, מוזי. אביבה, רוצים בגלל התחלואה ללכת לסגר שלישי, למרות החיסונים, את בעד או נגד? נגד. תסבירי, תנמקי ותפרטי. קודם כל הילדים הקטנים שיהיה בבית, אלה שלא עובדים. מה עם אלה שמתים שבגלל שיש תחלואה כגבוהה? שיקחו מרחק, שישמרו על עצמם. נגד סגר? נגד. אביבה, אבל מה יהיה? אבל זה לא יהיה סגר, ומחר יהיה כבר 7,000 חולים ביום. מה, יש חיסונים עכשיו, לא? אבל זה ייקח זמן עד שזה ישפיע, אביבה. אביבה, זה לוקח זמן. וגם לא יודעים אם המוטציה היא בתוך זה או לא, אולי המוטציה תגבר לחיסון. כי הגיעה שם מוטציה מאנגליה, אתה יודע את זה. כן, ראיתי אתמול בטלוויזיה. שמעת על המוטציה? כן. זה או מוטציה או רוטציה? מה זה? או מוטציה או רוטציה. רוטציה נראה לי. כן?
כי עכשיו הוא מדבר גם על הרוטציה. אני לא יודעת על מה מדברים בכלל. יש רוטציה בין גנץ לביבי. זה לא מה אכפת לך? העיקר המוטציה. אביבה, את נגד סגר? נגד. השם, מה את עושה פה? מה את יושבת פה? אני מת בחכה. קל הילד להוציא אותו מהגן. לא לבעלך. לא. מה את עושה בחיים? מטפלת. כל הכבוד. אביבה, ריגשת אותי. שוש, רוצים לעשות סגר שלישי בגלל התחלואה שעולה. את בעד או נגד? שוש. אני כן, אני בעד. למה? זה לא נמאס כבר? בגלל שאנחנו נמצאים בסיטואציה כזאת עם תחלואה כל כך גדולה. כן. אז אין ברירה, את אומרת. אין ברירה. יש כבר חיסונים ויש כבר איזו תקופה שמראים שככה אנחנו יוצאים מזה, לא? כל עוד ישנה תחלואה כזאת גבוהה, מבחינתי, סגר זה הפתרון. עד שזה ייגמר. עד שזה ייגמר. הבנתי, זה לא נעים הסגר הזה כל פעם מחדש. נכון, לא נעים, אבל אין ברירה. איך קוראים לך? רחל. את בעד הסגר? אני בעד הסגר. למרות הקיבוץ הזה של החיים? למרות, כן. אחרת לא יהיה לזה סוף. אבל תשמעי, אולי נחכה קצת לראות שהחיסונים ישפיעו, ואז נחסוך את הסגר הזה. אתה לא יודע כמה החיסונים האלה באמת ישפיעו, אבל מי שיעשה חיסון, לפחות בחלקם, לא האנשים בעלי המוגבלויות, המבוגרים, לפחות לא יכלו. שמעת על המוטציה מאנגליה? שמעתי, כן. מה את אומרת? יותר מפחיד. אף אחד לא יודע שום דבר, מה אני אומרת. מה אני יכולה להגיד? צריך לסגור את זה בגלל גם המוטציה אולי. תשמע, אם אומרים שהחיסון גם... יגבר על זה. חסן גם את זה, אז נאמין. חייבים להאמין. ונראה. לא, אבל בינתיים את אומרת, עד שזה יתחיל לעבוד, צריך כבר... או, ראית, לא, הנה הוא התעורר, הכל בסדר. את אומרת, עד שהמוטציה תשפיע את זה, והחיסון ישפיע, צריך להיות בסגר מלא עד שזה... כי אנחנו צריכים לשמור על החיים. כל הזמן בסגר מלא. מה אתה שואל? הסגר הזה הפעם הולך להיות מלא כמו הפעם הראשונה והשנייה. זה לא קצת ישפיע על התנהלות? אנשים כבר התייאשו לחיות. אבל אין ברירה. יש פה... או תחלואה. קהילות שלמות שלא שומרות, שלא מספיק מגינות עלינו, ואם לא יעשו סגר מלא, זה לא ייגמר. אנחנו לא מספיק שומרים על עצמנו. בואו נגדיר את זה ככה. זה מאוד רציני. הנושא הזה מאוד רציני, וצריך לתת לזה התייחסות רצינית. בקיצור, אתם בעד סגר? בעד. אוקיי, קיבלנו את התשובה, זה יפה, ותשובה מפרגנת. תודה רבה לכם מעומק הלב, תודה רבה. מדברים על סגר שלישי, מה את אומרת? את בעדו? את בעד סגר? למרות החיסונים? אני חושבת שכן צריך... אני צריך תשובה עוד היום, כי אני צריך לצאת עוד מעט. תראה, את הדברים החיוניים לדעתי כן צריך להשאיר פתוח. רוצים סגר, זה כמו בראשון והשני, אומרים שאין ברירה, התחלואה עולה. בעד סגר או לא בעד סגר? זה נורא פשוט, זה כן או לא, מה אתה חושב? זה לא משחק שח. אם התחלואה שוב גבוהה, אז אין מה לעשות. אין ברירה. כן. אבל יש חיסונים. עדיין, לא כולם עדיין מחוסנים, ועדיין יש כאלה שיכולים לדבר. אז את בעד סגר? לצערי הרב, כן. לנעול את כולם בבית ככה שיהיה להם לא נעים, לא קל. אני מקווה שזה לא יהיה לה הרבה זמן, גם אני מקווה. אם לא, הכלכלה תתרסק. זה נכון. בעד סגר? בעד סגר, רק שלא יהיה לדווח ארוך, אני מקווה. אוקיי. עידית, אמרת דברים יפים מאוד וריגש אותי מאוד. שאלה קטנה, איך קוראים לך? יוסף. יוסף, אתה בעד הסגר השלישי? רוצים סגר שלישי? כי התחלואה עלתה. אני לא כל כך בעד, כי אני אגיד לך למה. אין לך קליינטים? לא, זה לא הסיבה. הסיבה העיקרית... סיבה אגואיסטית? לא. מה הסיבה? אם הוא עומדים לעשות סגר בעוד שבועיים, הסגר צריך להיות כאילו ממחר. למה? כל הסגר צריך להיות בגלל הסילבסטר וההתקהלויות וזה. יעבור הסילבסטר, למה הסגר? לא יצא. אז או עכשיו או בכלל לא. בדיוק. כן, זה מה שאני חושב, כן. סילבסטר זה החג של של הגויים, אבל לצערנו הרב פה חוגגים אותו. נכון? זה חג של הגויים, אבל פה לצערנו הרב חוגגים אותו. לא כולם, חלק. טוב, אז אתה אומר שצריך סגר בגלל עכשיו, בגלל כל ה... עכשיו, אם לא, שלא יהיה סגר. אם לא עכשיו, אז לא צריך. בעוד שבועיים לא יהיה למה.
תחלואה עולה, תשמע מה זה לא עולה. צריך סגר כי התחלואה עולה. אז אוקיי, אז אם התחלואה עולה, אז אתה צריך לעשות סגר כרגע. אם אתה רואה שהתחלואה עולה כרגע. רוצים שתתכונן לסגר, שיהיה לך זמן להתכונן לסגר. מה יש פה להתכונן? מה זה ייתן? לאגור מזון, לאגור מזון. מזון גם ככה, כשהיה הכל הסגרים, הכל פתוח. סופרים פתוחים, הכל פתוחים. פרד מהמשפחה, ילדים, אתה יודע, עבודה. גם זה, זה אוקיי, אז אפשר להיפרד תוך יום, יומיים, שלושה, אבל לא לחכות שבועיים, שבועיים, שלוש, למה? חבל. ברור. מה אתה אומר על המוטציה שמגיעה מאנגליה? גם מפחיד, אבל אומרים שאולי הזריקה הזאת היא גם לקורונה וגם למוטציה. מוטציה? כן. זה או מוטציה או רוטציה? מוטציה. עשית הזריקה, עשית כבר את החיסון? עוד לא, אבל אני אעשה, אני לא מפחד. קודם כל אני בוטח בקדוש ברוך הוא בלבד. אין על בקדוש ברוך הוא, הוא לא מפחד מכלום. אני בוטח בו. גם אם אני אעשה את הזריקה, אם הוא רוצה שאני אשאר בריא ולחלוטין, אז הכל... אתה מרוקאי? מרוקאי, כן. ראיתי לפני הזה. כן, אשתי גם. כן. אשתי מרוקאי. אני מכיר אותך טוב מהטלוויזיה, מכיר אותך בו. אשתי, מה שמכינה אוכל מרוקאי, חבל. אז יש לך מזל, התחתנת, ידעת. רוצה לבוא לשבת? למה לא? בסדימי נדעת, תבוא לשבת. למה? רמנה, רננה, רננה. למה? טוב, תמכור, למה אתה לא מוכר? אנשים רוצים לקנות. כל הכבוד, כל תודה רבה. עומר, תקשיב, רוצים לעשות סקר שלישי עכשיו. כי הם אומרים שהתחלואה עולה. אתה בעד סקר שלישי? כן, בטח. כן? כן. מה זה בעד ככה? בעד אנשים פה כבר משתגעים מהסגרים, אתה תן להם עוד סקר עכשיו ושגע אותם? אין מה לעשות, צריך לסיים עם הסיפור הזה, ואם המספרים עולים, צריך לעשות סקר. אבל זה ישגע, פה לא תהיה פרנסה, אנשים לא יהיה למה לאכול. יש משהו אחד שצריך לדאוג לו זה הבריאות, ויש משהו אחד שצריך לדאוג לו זה הכלכלה. חייבים סגר, חייבים סגר. יש אבל חיסונים עכשיו. מה יש? יש חיסונים. יאללה, הלוואי שיעבוד. אם זה יעבוד לא צריך סגר, אבל עד שזה יעבוד צריך סגר. ברור, רק כל עוד המספרים ככה מתחילים לטפס וזה מסוכן, עזוב. אתה שחקן כדורסל? שחקן כדורסל? לבדימוס. אז מה אתה עושה עכשיו? עכשיו אני עם המחשבים של החנונים. וואו, וכמה אתה? 32. גר פה בתל אביב? לפני יומיים, כן, גר פה. נשוי ילדים, משפחה, אחדים? לי ילד לפני 4 ימים. די, מזל טוב! אשתך גם גבוהה כזאת? לא, היא ככה... היא נורמלית. היא נורמלית, היא ג'ינג'ים. ג'ינג'ים הם נורמליים, אני לא יודע. יש בזה משהו. כן. זה לא לך ילד ואתה עכשיו ככה חוגג את הדבר הזה, אה? כן, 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 אני נהנה, נהנה מזה, מה? מזג האוויר מדהים, ילד. מה הגובה שלך, מה הגובה שלך? אתה צריך לנחש, זה המספר. 2 מטר. 1.98 מטר. בואו, 2 סנטימטרים, לא, לא. עם הנעליים זה בול 2, יותר צדקתי. בדיוק, כן. תשמע, יקירי, אתה עושה עבודה נפלאה, אז אתה עובד במשפחים, ואתה אומר, סגר, אין ברירה, אנחנו רוצים שיהיה שקט. אם המספרים הם ככה, ואני מאמין למספרים, אז צריך סגר, וצריך לעזור כמובן לכל העסקים, לכל האנשים שצריכים את העזרה הכלכלית, שיצלחו את זה בשלום ולא ידאגו מזה, שידאגו רק לבריאות. 100%, תודה רבה לך, מעומק הלב. רוצים סגר שלישי כי אומרים שהתחלואה עולה. את בעד או נגד, תגיד רק זה הכל, ואני עוזב אותך. לא יודעת מה להגיד לך, אני רוצה לחזור לעבוד כבר. אז את לא בעד סגר. לא בעד סגר. אבל אם התחלואה עולה, מה נעשה? לא יודעת. איפה את עובדת? לא שכחתי לשאול איפה את עובדת. אני דיילת באלעל. או יפה, גם חבר שלי, את בעד סגר שלישי, איך קוראים לך? מירי. למה את בעד סגר שלישי? אולי סוף סוף יורידו את התחלואה, תוך כדי עושים חיסונים, וגמרנו. צריכים לגמור את זה וגמרנו. ידי, הגיע הזמן, לא? הנה, היא בעד. היא רוצה כבר לא, היא לא רוצה סגר, היא רוצה לחזור לעבודה. בסדר, אבל היא לא יכולה לחזור לעבודה אם לא יהיה סגר שלישי ותרד התחלואה. שמעת מה היא אומרת לך? את לא יכולה לרגע, צריכה סגר שלישי. אין אחריות אישית. היא אומרת אחריות אישית, רגע, שנייה, היא אומרת אחריות אישית. אבל אין לה אחריות אישית. אבל אין אחריות אישית, אין אחריות אישית. מה את אומרת? אין אחריות אישית. לא יודעת, אבל אגיד לך, כל אחד שידאג לעצמו עם אחריות אישית, וברגע זה, ברגע שתהיה לנו אחריות אישית, אנחנו נצליח להתגבר על ה... כל אחד ידאג לעצמו אחריות אישית, ועם זה, ואחריות אישית כל אחד. יאללה, אולי. אנחנו צריכות ללכת. ואתה חמוד. את חמודים. תודה, תודה. שמעת על הסגר השלישי? רוצים סגר שלישי בגלל שהתחלואה עולה, אז רוצים סגר שלישי למרות החיסונים. שמעת על זה? כן. אתה בעד או נגד, אחמד? נגד. למה תסביר? אתה הורס את העבודה? לא, מה? הורס לך את העבודה. נכון. מה אתה עובד? במה אתה עובד? אני עובד בבית מלון, אין כלום. הכל סגור. אתה לא, אתה נגד סגר שלישי. אבל התחלואה עולה, אחמד. מה אפשר לעשות? צריך לעצור, לסגור את הכל. גם כדאי לסגור. אתה בעד לסגור. אבל לסגור משהו נכון. אתה בעד או הבנתי, אתה בעד או נגד? לא יודע. לא יודע. אתה רוצה לשאול מישהו? אתה רוצה שתקשר למישהו? נשאל את מישהו? לא. אתה יכול לבקש חבר... אתה יכול חבר טלפוני? לא יודע, באמת לא יודע. לא יודע. מה שיהיה, יהיה, לא יודע.
טוב, אתה נשוי? לא. הגיע הזמן, אחמד. תביא לי כסף. אחמד, אתה איש טוב ויקר. תודה. כל הכבוד. אנחנו לא יודעים, אין תשובה, מה שנקרא. כיוון, מה, זהו, חבוצאי, אנחנו רוצים עכשיו לעשות שקלול של כל הציונים שקיבלנו פה היום, ועוד מעט נחזור לכם עם תשובה סופית, האם העם בעד סקר שלישי או נגד, כאן בתל אביב, כמה שניות, וחוזרים עם תוצאות סופיות ומשוקללות. אתם איתנו, חישבנו את כל התוצאות לגבי הסקר, אם העם כאן בתל אביב רוצה סקר שלישי או לא, אם הוא בעד או נגדו. שאלנו הרבה אנשים, וקרה משהו שלא קרה כמעט אף פעם במשאל עם. התוצאות הן מאוד מאוד מעניינות, רבותיי. התוצאה המשוקללת, המדויקת, ש-50% בעד סגר ו-50% נגד סגר. אין החלטה. זה מורכב, רבותיי. יודעים את הבעיות, לכן אין החלטה סופית. בדיוק 50% ששאלנו אותם הם נגד סגר, ו-50% שאלו אותם הם בעד סגר. וזה נצא בדיוק על האמצע, ואין לנו רוב. מה שאומר שהעם חצוי, כמו תמיד. אין החלטה חד משמעית. יש סיבות לכאן, וסיבות לכאן, אנשים מתחבטים. אפשר גם להבין גם שם בממשלה למה מתחבטים, כי אין, זה לא ברור כשמש. יש סיבות לכאן או לכאן. לכן אין לנו תשובה סופית היום. העם רוצה סגר, אבל גם לא רוצה סגר. מקווה שזה יעבור כבר. לכם, רק שאו שלום, תזכרו, 5:30, ערוץ 20, משאל עם. מקום חדש, שאלות חדשות, יהיו בנו תמיד להתראות.